ואלה המשפטים אשר נשים לפניהם, לכאורה יש שאלה, כמו ששאלנו, התורה התחילה ואמרה, ישר אחרי מתן תורה, את המשפטים, את הדינים של בן אדם לחברו, משפטים. כולם שואלים, תגיד לי, אם התורה התחילה לפי הסדר הזה, מרן בשולחן ערוך, גם היה צריך להתחיל את השולחן ערוך, לא מאור החיים. אור החיים, יורד דעה, אבן העזר, חושן משפט. חושן משפט אחרון. ארבע תורים יש לנו, ארבע. אבן, יש לנו אור החיים, יורד דעה. אור החיים זה כל ההלכות שלנו, של היום יום, כלשונו. אור החיים, דרך חיים, שזה נטילת ידיים בבוקר, קימה מהמיטה, חוציצית, תפילין, שבת, כל ההלכות שלנו, שהלכות יום טוב זה אור החיים. יורד דעה זה כבר הלכות של בשר בחלב, הלכות תערובות, כל שאר הדינים שיש לנו. אחר כך יש לנו אבן העזר. אבן העזר זה הלכות קידושין, נישואין, כל דברים שבין איש לאשתו, וכל העניינים של גירושין, והכל, הכל, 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 זה שם באבן העזר. ואחרון, חושן משפט. זה כל המשפטים והדינים. שואלים כולם על מרן, תגיד, מה זה? התורה התחילה מהמשפטים. גם מתי אתה צריך להתחיל? מאיפה? מחושן משפט. אחרי זה תכתוב את השאר. אם התורה התחילה משם, למה אתה צריך להתחיל עם אותו מקום? שאלה יפה. לפנאה. שואל אותו אדמור ככה, הוא אומר, איך זה יכול להיות? אדמור מסתמר, שואל איך זה יכול להיות? למה מרן לא עשה כמו הסדר של התורה? שימו לב לתשובה, כל כך יופה, אהבתי אותה. מביא את זה הרב זילברשטיין, אומר, תראה, אני אגיד לך. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, אומר בעל התורים, המשפטים, הדיין, שימו לב ראשי תיבות, הדיין מצווה שיעשה פשרה, טרם יעשה משפט. זאת אומרת, לפני המשפט, תנסה לעשות פשרה. אתם יודעים, מים חמים מדי, רותח, שורף. קר, כפו, זה קר, זה גם כן עושה כביעות קור. מה עושים? מערבבים את הקר בחם ונהיה פושר, נהיה נעים. עושים פשרה. מה זה פשרה? פושר. לא אתה ולא הוא, יאללה, אתה תוותר קצת, הוא יוותר קצת, יאללה, הביתה. לא טוב דינים בעולם. תעשה פשרה. לא צריך דין. לא יהיה ברירה, לא מסכימים, אוקיי, נלך לדין. אומר הרב טייטלבוים עליו השלום, רבי יואל, אדמור מסנטנר, אומר, תראה, אם מרן היה מתחיל את התורה, אם מרן היה מתחיל את השולחן ערוך מחושן משפט, אז מה אנשים רואים? צריך לעשות פשרה. גם אחר כך שהיו מגיעים לחלק אור החיים, היו עושים פשרות בהלכות. בוא נעשה פשרה, תהיה יותר מדי דתי. פשרה! קודם כל מתחילים מאור החיים, שם אין פשרות בכלל. תבין, בתורה אין פשרות, אין להגל פינות. אם ההלכה אמרה שזה אסור, זה אסור. מותר, מותר. ראוי להחמיר, ראוי להחמיר. כל דבר לפי עניינו, כשר, כשר, פסול, פסול, טמא, טמא, טהור, טהור, הכל לפי עניינו. היה אומר אותו חכם, תראה, העולם של, שכתוב בירושלמי, אמר רבי שמעון, אין בעולם הזה בריאה מרובע. לא תמצאו בבריאה מרובה. הכל בבריאה זה עיגולים. גזע של העץ, עגול, העלים, אליפסים, עגולים. מה שלא תסתכל, הכל עיגול. לא תמצאו ריבוע, מי שימצא ריבוע שתקשר אליי. אין! אין! זה עולם הזה. שימו לב בעולם הבא, עולם הבא, מצוות מרובע. תפילין מרובעות הלכה למשה מסיני. שימו, הכל ריבועים, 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 הלכה משה מסיני, ארבע כנפות, הכל, איך שלא תסתכל, סוכה, הכל, גם סוכה יש, גם עגול כשר, אבל לא משנה, שמה יש. למה? רבותיי, בדינים של שמיים, דיני שמיים, דינים של הלכות של שמיים, שמה יש ריבוע, תהיה מרובע, אין יציאה, אין להגל פינות, אין עיגולים. שמה זה הדין? ככה אתה תעשה. בענייני העולם הזה, בן אדם לחברו, עניינים כאלה שם יש עיגולים, שם תעגל פינות, תתיישר עם חבר שלך, תגיע לפשרה, הכל בסדר. בהלכות? בהלכות? בדיני נידה חמורים, בדיני שבת, בדיני תפילה, בדיני תפילין? מה זה? תעביר. להעביר מה? ההלכה אומרת שזה פסול, להעביר מה? אין תזוזה.
אין תזוזה בדבר הזה. ולכן רבותיי, זה צריכים לדעת. התורה מיישרת את האדם. נותנת לו כיוון לדעת בין החבר שלך ואתה, תמיד תדע להיות ותרן.